שבד המציגים שכבג, אני רוצה אתכם ברבק. חלוץ פורימון 2025. אני קופאי בעולם אחר, הקפיטה שלך חזקה, כל שלי יותר, היא אמרה שהיא רוצה לצאת איתי המון, אז אמרתי בתלוקה יש יום הפורימון, מאמי כי אני פשוט קופא בעולם אחר, לא חשבת מה זה אומר, לא כל כך מהר, אני קרי שרק רוצה לקפוץ יותר מהר, אז בואי איתי לפורימון ושמה נדבר, מאמי יא על הקרישה יפה, עכשיו נרים פה פורימון פצצה, ביד אחת מגלגל את החבל שלי, יד שנייה על הבזנת שלה, עם הרתמה שלה, עלתה לגובה ודווקא קוטה, לא באמת ידעתי מה להגיד, פשוט אמרתי מרובת יפה, כל השכבג הגיע לחלוץ פורימון שהוא פשוט פצצה, יש תגד השור קרוסל לחזות תחנות פורימון וגם יש ספינה, אבל הלכה לי היד ונשמע שרציתי לשבור את המתקן, אבל פתאום אמרתי לעצמי בוא נגבר, זה לא מחשבה ששכבגית אידיאל, אז כמו גבר נשארתי כי אני צריך עוד לתת חניקה, הרגתי דפרתי את החבל, התחלתי משכתי לו את הצורה, רז בליאל שאלו לא כואב את היד ופתאום מה קרה, אמרו את המזון מסוכן לעבוד ואולי לשרר את הכיתה, התחלתי ללכת לשבת בצד להשתמש כל היום עבודה, אבל לא רציתי לצאת להשתמש לחלוץ ולא יום עבודה, אמרתי קופאת, הם אמרו את הביטוי מסוכן ואני כזה וואלה כן, לא מבינים אותך בטח שלא נושמות כי אני קופאת. אני קופאת בעולם אחר, הקפיטה שלך חזקה, בל שלי יותר היא אמרה שהיא רוצה לצאת איתי המון, אז אמרתי מתוקה יש יום הפורימון, מאמי כי אני פשוט קופא בעולם אחר, לא חשב מה זה אומר, לא כל כך מהר, אני קרי שרק רוצה לקפוץ יותר מהר, אז בואי איתי לפורימון ושמה נדבר, מאמי יא